מתקשר גם אולי לנתונים שאתה דיבר עליהם, בעצם זה שאתה יודע מה אתה עושה ואתה משתמש בניהול אנרגיה נכון בעסק שלך. טוב, קודם כל אני רוצה להודות בשמי ובשם כל הפאנל לכל מי שנשאר לפאנל הזה. זה לא הרבה. תמיד זה מפתיע אותי שכשמדברים על טכנולוגיה שהחזר ההשקעה שלה היא משהו כמו 8 שנים, אז העולם דחוס, ואחרי זה שעוברים לדבר על טכנולוגיות שמחזירות עצמם תוך 2-3, אז קשה להרכיב בניין. זה פחות מתחרים. כן, אבל בכל זאת לשאלתך. אנחנו, כמו גדיר, ביצענו במשך השנים הרבה סקרים, ואחד הדברים שקיבלנו זה איזושהי מחזוריות לא בריאה של סקרי האנרגיה, שיצרה הרבה מאוד תסכול אצלנו. ואני אתאר רגע את המחזוריות הזאת. זה בעצם ארגון גדול או מפעל מחויב לבצע סקר אנרגיה אחת ל5 שנים, ובדרך כלל מה שראינו זה שאנחנו מבצעים את הסקר, ולוקח 1-3 חודשים, מגישים את הסקר להנהלה. המקומות הטובים בוחרים מתוך כל האפשרויות שהצענו, פרויקט, 2 פרויקטים, 3 פרויקטים לאיזשהו C, מבצעים אותם, וכל הסייקל הזה מתחילת העבודה לסקר ועד הביצוע של הפרויקט, ועד סיום ההטמעה של הפרויקט, לוקח נגיד שנה, ואחרי זה נכנסים לאיזושהי תרדמת חורף ל4 שנים נוספות, עד שהם חייבים לעשות את הסקר הבא. ואחת הדרכים שאנחנו מצאנו ששוברות את הסייקל הזה בצורה הכי טובה, זה הטמעה של מערכות ניהול אנרגיה. ואני לא מדבר כרגע על מערכות ממוחשבות שהן חשובות מאוד גם, אבל אני מדבר על מערכות ניהול. בעיקר איזו 50001. התוודענו לאיזו לראשונה כשבעצם ניהלנו את ההטמעה שלו בישראל עבור מכון התקנים. כתבנו את נהלי עבודה לאודיטורים והצ'קליסטים שלהם, ועשינו הדרכות לאודיטורים של מכון התקנים, והתאהבנו בתהליך הזה ובאיזו. ובעצם האיזו לא מאפשר לסייקל הזה של הסקרים כאירוע נקודתי בארגון. הוא עושה את זה בשתי צורות. אחד, נקרא לזה טופ דאון, והשני בוטום אפ. קודם כל טופ דאון, הוא בא ואומר, אדוני הארגון, אתה צריך להכין תוכנית ארגונית רב-שנתית להתייעלות, לפחות תוכנית של 3 שנים קדימה, להראות בכל שנה ושנה איזה פרויקטים אתה הולך לעשות, להציב יעדים להתייעלות בכל שנה ושנה, לתקצב את הדבר הזה, לקבל אישור של ההנהלה בחתימת מנכ"ל לתוכנית שלך, ועכשיו אנחנו נתחיל לבדוק אותך כל שנה כדי לראות איך אתה עומד בהתאם לתוכנית שלך. אז קשה להתחמק. הדבר השני, הבוטום-אפ, זה מעבר על כל נהלי העבודה של הארגון, והתאמה שלהם לשיקולי, נקרא לזה, ניהול משאב האנרגיה. כל מיני נהלים, זה יכול להיות נוהל רכש, שאם עד היום קניין הרכש ניסה לרכוש את המכונה הזולה ביותר, או כמובן שמתאימה לספק המקצועי שהוא נדרש, אז עכשיו אנחנו מחייבים אותו להסתכל על total cost of ownership ולראות כמה המכונה הזאת תעלה לו בכל שנות הייצור שלה. אותו דבר בנוהל תפעול ותחזוקה. אם אתה עושה תחזוקת שבר או תחזוקה רק שאיכות המוצרים מדרדרת, אז עכשיו אנחנו מתחילים להסתכל ולראות איזה תחזוקה אנחנו צריכים לעשות למכונות, גם כשהנצילות האנרגטית שלהם יורדת, וכו' וכו'. זאת אומרת, זה איזושהי מערכת שמתווה מתודה או תפיסה מערכתית לניהול משאב האנרגיה לאורך זמן. אני אתן רק איזושהי דוגמה. אנחנו עכשיו מסיימים הטמעה של מערכת הניהול הזאת, של האיזו 50001, בכל אתר סדום של כי"ל, שבמונחים ישראלים זאת מפלצת מבחינת אנרגיה, ולא רק שהם ענקים מבחינת צריכה, הם גם מנהלים טוב את האנרגיה שלהם. זאת אומרת, עובדים שם מהנדסים מהשורה הראשונה בישראל, שמכירים את כל המערכות הרבה יותר טוב מכל אחד שיכול לבוא מבחוץ לרגע ולתת הערות, ועדיין בתקיפה שיטתית, סיסטמטית של המערכת, אפשר היה להגיע לחיסכון עצום. לדוגמה, הגענו למקום שיש בו 3 תנורים מרחפים שמייבשים חומר גלם,
וכמובן שהנוהל כתוב בסדר, כתוב בנוהל שצריך להפעיל את התנור עם הנצילות הגבוהה ביותר ראשון, וגם מנהל העבודה יודע את זה. אבל כשאתה מתחיל לחפור ואתה עושה מבדק פנימי ואתה מראיין את העובדים ואתה נכנס לעומק הדברים, אתה רואה שלא כל המפעילים מכירים את הדבר הזה. וברגע שאתה יוצר את סט ההדרכות הנכון ובודק לעומק בתהליכים של ביקורות פנימיות את כל הדברים האלה, אתה חוסך לפעמים מאות אלפי ומיליוני שקלים, תלוי בגודל הארגון, משינוי בהתנהגות, מחידוד של נהלים, וזה חוסך המון כסף לארגון.